טוב, אנחנו נמשיך את הסיפור, בעזרת השם. בואו נחפסת. טוב, אז אנחנו נמשיך את הסיפור, כמו שפסק ברוך. שם, בלי נדר, שבוע הבא נדבר על חנוכה. תהיה שבת חנוכה. טוב, עכשיו, אחרי שהביאו את המלך ממלכותו, ועכשיו הבת קיסר, לקראת את אחת עשרה בנות שרים, הלכה עם הספינה. דיברנו על כך שאחת עשרה בנות שרים, זה מסמל את עניין של הקטורת, קטורת ישמח לב, כדי לצאת מהגלות, אני צריך להיות בשמחה. כן? עכשיו, אם אני שמח רק מהדברים הטובים שלי, אז זו שמחה שלא באמת הוציא אותי מהגלות, כי עד שאני אגיע לאיזה נפילה או משהו, איך אני הופך את היגון והנחה לססון ושמחה, זה הסוף של הקטורת. כשאני לוקח את הנפילות שלי, את כל ה... כן? את הבחינה של החלבנה, ואני שמח מזה. למה? שאדרבה, גרוע כמוני, זוכר עכשיו, כן? להניח כתר המלך על הראש, זה תפילים. גרוע כמוני זוכה להגיד אמן יש מרבה. גרוע כמוני זוכה להתקרב לצדיק האמת. אז פה אני לוקח את החלבנה, שזה העוונות שלי, ומצרף אותם למה? לסממנים, שאר הסממנים, שזה, ואז זה מדגיש את הריח הטוב. לא רק שזה לא גורם לי ליפול לעצמות, אדרבה, זה מדגיש את הריח הטוב. זה יוצר עכשיו ריח טוב יותר, כן? אז עכשיו כל המעשים... המעשים הטובים... למה אני צריך לעשות את זה תשובה? מה? למה אני צריך לעשות את זה תשובה אם אני מצרף את זה לכל הדברים הטובים? תשובה זה לא עצבות. לא עצבות, אתה אומר, תלף את החרבונות שלי להקצוע, יפה, יפה. אז אצלנו... אתה לא צריך לעשות תשובה, התשובה אני מפריד את החרבונות ממני. כשאתה מפריד את הרע מהטוב, שזה בעצם התוכחה לא ראויה, מה אתה עושה בתוכחה לא ראויה? אתה לוקח את החרבונות, שם אותם על דוכן הנאשמים, את המצוות, שם אותם בצד, כן? ואז מה קורה? יהיה מזה ריח רע, חלבנה בפני עצמה, זה, יש בה ריח רע, נכון? אחרי רבנו אומר שאתה מבאיש את ריח השומע, גם את עצמך אסור לך להוכיח בצורה הזאת, כן? זה שעד היום טעינו, זה לא אומר שזה נכון, כן? אנחנו עדיין בגלות, זה גלות הדעת. אדם צריך לקחת את האדרבה, כן? להפוך, כן? כמו שרבנו אומר בעניין של יתרו, קדעתי יתרו את עליו התייקר שמה דקות שבריחו. מה זה יתרו? עכשיו יצא הרב מראה לך, תשמע, אתה הכי גרוע בעולם. מוכיח לך, ראיות, מוכחות. הוא אומר, בסדר, מסכים. תשובה, הכל נכון. אבל עכשיו גרוע כמוני, הולך להגיד, אמן יש מרבה. כן. נו, נהיה מזה הכבוד הכי גדול של השם. זה הסוד של הקטורת. אני לוקח עכשיו את הבחינה של כל העוונות והופך אותן לזכויות. כן? שזה הסוד שהעוונות מטפלים לזכויות. זה לא סותר את התשובה, תבין. אין... אבל בתכלס עכשיו, מה אני עושה עם זה? כן? מה? לכן, כדי לצאת מהגלות, הדעת, שזה עיקר הגלות, זה עצבות, אז זה לא מספיק להיות שמח רב בהצלחות. אתה לא יכול לצאת עם זה מהגלות. לכן היא מבינה שעכשיו כדי לצאת, להשתחרר מהגלות הזאת של המלך הזה, שזה מבחינת הכבוד המדומה, היא חייבת את ה-11 בנות שרים, שהן היו מנגנות בכלי שיר וכו'. רבנו מביא שם שזה מבחינת קטורת ישמח לב וכו' וכו'. כן? דיברנו על זה פעם שעברה, וכו'. מה? מה? זה מסתדר, מה שאתה אומר, דווקא שאתה עושה תשובה, כן, נכון, ברור. כל פעם אתה עושה תשובה. אבל מצד אחד אתה עושה תשובה, מצד שני, אדרבה, עכשיו אתה אמור להיות יותר שמח. כן. אדרבה, זה מדגיש את ה... כמו שאמרנו, זה מדגיש את המעשים הטובים. כי עשית מעשים טובים בפני עצמם, זה ריח טוב. כשאתה מצטרף את החלבנה, מה נהיה? יהיה עוד יותר. וואו, גרוע כמוני, זוכר? כשאדם עושה תשובה, הוא מפריד את הרע ממנו. מה? כשאדם עושה עכשיו תשובה, הוא מפריד את הרע ממנו. איפה ההדבר עכשיו? אתה לא נשאר את אם אני עושה. כן. אני שזה תרצה לסטרה כזה בעל ולהסביר את זה. אם אני עושה תשובה, אני מפריד, למה אני עושה תשובה? אני מפריד את הרע ממנו. אתה עושה, נכון. מצד שני, עדיין עשית מה שעשית. נכון.
יפה. עכשיו, איך אני נהיה מזה יותר שמח? אתה עכשיו תקוע ועושים תשובה. עשינו, הלאה. הלאה, בוא נעלה כיתה. מה אני עושה עם זה? מה אני עושה עכשיו עם העבודות שעשיתי? כן? מה זה חדס? עדיין? איך אני הופך, אני אשאל שאלה פשוטה. איך הזדונות מתפקן לזכויות? מאהבה. איך? מה זה מאהבה? לא מאהבה. מה? כותרת. כותרת, מאהבה. מה? מה זה? תכלס. רואה תחתונה, איך זה נהיה? כן? אז יוצא שדווקא דרכי... אולי אני לומד לאהוב את עצמי עם גם כשנפלתי, והנה עכשיו אני כן יש לי כיסופים ברצונות להמשיך הלאה, להתקדם. אז נכון שהיה נפילה, אבל אני לוקח את הנפילה הזאת בשביל מצד אחד לייצר את עצמי, להגיד, לזה אני לא רוצה לחזור, אבל מפה אני ממנף את זה, הלאה, בוא נתקדם לשם. ועכשיו אני אמור להיות עוד יותר שמח, שעד רבה, כזה גרוע כמוני, רוצה להתקרב לשם, זה חידוש יותר גדול, אתה מבין? עם כל ה... כמו שאמרנו, דווקא יתרו שהיה עובד עבודה זרה הכי גדול בעולם, שהוא אומר, אתה ידעתי גדול השם מכל האלוהים, נעשה בזה כבוד כזה גדול, לאלה ותת. עכשיו, מי שמחפש את כבוד עצמו, זה לא משמח אותו. זה לא משמח אותו, זה לא יכול לשמח אותו. זה הטעות של המלך הזה שהיא משתחררת ממנו. כי הוא עסוק עם הכבוד העצמי שלו, כן? הוא עסוק עם עצמו, רוב העולם עסוקים עם עצמם. הוא לא עסוק באמת עם כבוד השם. כבוד השם זה לא משהו שבאמת מעניין אותו. עכשיו, אם אתה מחפש את כבוד השם, נהיה מזה כבוד עצום. נהיה כבוד עצום שגרוע כמוני זוכר עכשיו, כמו שאמרנו. וזה מדגיש את הריח הטוב של המעשים הטובים. אז כמו שאמרנו, זה לא לקחת את הרע ולהפריד אותו מהטוב, מתעסק עם הרע בפני עצמו, כי עד רבה, אתה יוצר פה ריח יותר רע, כשאתה מתעסק עם הרע בפני עצמו, מה נראה מזה? סירחון, וזה מחליש את כוח הנשמה. כן? אבל כשאני לוקח את הרע ומצרף את זה לטוב, שזה היסוד של הקטורת, אז כבר לא נשאר מקום לסתרה אחר. כן? אתה מבין? עכשיו, היצר לא יכול כבר להרוג אותך, לא יכול להפיל אותך. כי מה יהיה? יפיל אותך עוד פעם? מה תעשה מזה? תעשה תשובה ותעשה מזה שמחה עוד יותר גדולה. יגיד, זה בן על מוות, אי אפשר להרוג אותו. כן? מה שלא תעשה, אז דווקא כתורת ישמח לב. דווקא זה מסוגל לשמח באמת, לכן בת הקיסר מבינה שהיא חייבת את ה-11 בנות שרים כדי להשתחרר מהגלות, ועכשיו היא לוקחת אותה מיטה. כן? כי היא יכלה להשאיר אותם שם ולברוח, מה שהיא עשתה קודם, עלתה לספינה והרים האנברקס ונסע, כן? הרים את העוגן, הרים את העוגן, פרסה את המפרסים, וזהו, נכון, בשביל צריכה אותם. אז מה שאמרנו, כדי להשתחרר באמת מהכבוד המדומה הזה, מהטעות הזאת, לכן היא צריכה את הסוד של הקטורת. טוב, עכשיו, אז רבנו מספר, והיא היינו עבדת כסר הנעל שבחיים 11 בנוצרים, הלכה עם הספינה, אחר כך ננערו עשרות הנעל, השקטה אותם גם מהיין והתחילו שוב לשחק עם מקודם, כי לא ידעו שהספינה כבר הלכה מן הספר. הם אפילו לא שמו לב שהספינה כבר לא נמצאת בנמל, ואמרו לה נחזור, והשיבה להם נשאות כאן קצת. אחר כך עמד רוח שערה ואמרו נחזור לביתנו, והודיע להם שהספינה כבר פרסה מן הספר, ושאלו אותה על מה עשתה כן, ואמרה שהייתה יראה פן תשווה מחמד הרוח שערה. על כן הוכחה להתירה ולפרוס לבילנו. כלומר, את המפרסים. והיו הולכים על הים, הבת הקיסר עם 11 בנוצרים הנעל. והיו מזמרים שם בכלי זמר ופגעו בפלטין ואמרו לה עשרות הנעל. התקרב בשם, לא רצתה, ואמרה כי נתחרתה שהתקרבה אצל הפלטין הנעל. היינו על שהתקרבה לפלטין של המלך הנעל. עכשיו היא מתחרטת על מה? על זה ש... כי הפלטין הזה זה הבחינה של, דיברנו, זה הכבוד המדומה. התחרתה על זה, שרצה לסע אותה כנעל. אחר כך... אז היא התחרתה, עכשיו היא לא נפלת שוב באותו טעות של הפלטין הזה, אבל עכשיו יש פה עניין אחר, עניין חדש. אחר כך ראו כמין אי הים, ראו כמו אי, ונתקרבו לשם, והיו שם 12 גזלנים. היו שם 12 שודדים, כן? ורצו להורגם, ושאלה היא, מי הגדול שבכם? והראו לה, אמרה לו, מה מעשיכם? אמר לה שהם גזלנים. אמרה לו, אף אנחנו גזלנים.
אתם גזלנים? גם אנחנו. רק שאתם גזלנים בגבורה שלכם, ואנחנו גזלנים על ידי חוכמה. כי אנו מלומדים בלשונות ובכלי זמר, בכלל, מה בעצם כי תהרגו אותנו? הלא טוב שתיסו אותנו לנשים, ויהיה לכם גם העשירות שלנו, והראתי להם מה שבספינה, ונתרצו לדבריה. היה לה שם את כל הסחורה מהסוחר, אוקיי? והוא הגזלנים להם גם כן כל העשירות שלהם, והוליכו אותם בכל המקומות שלהם, והסכימו שלא יהיו נוסעים בבת אחת, כי בזה אחר זה, שלא יהיה בעיה מה... מה? אשר ברוכס. בכלל, זה קצת בעייתי לעשות חתונות עכשיו בתקופה של הקורונה. אשר ברוכס. אין 12 חתונות בבת אחת, כן. אך הרבה מוזמנים. ריבויו. לא, באמת 12 מוזמנים. רגע. והסכימו שלא היו נוסעים בבת אחת, כי אם בזה אחר זה, שכל הגזלנים הנה לא היו נוסעים את השררות הנה לכולם בבת אחת, רק הניסויים שלהם יהיה בזה אחר זה. גם שיבררו לכל אחד שררה אחת לפי הראוי לו, הגדול לפי גודלו וכו'. אחר כך אמרה להם שתכבד אותם ביין טוב. נפלא מאוד שיש לה בספינה, שאינה מסתפקת ממנו, רק תמון אצלה עד יום שיזמן לה השם דבר הזיווג שלה. מה? כל הסיפור שלנו. היין הזה זה... זה ממש יש פה סוד ביין. יין גימטי הסוד. כשאדם נוגע בסוד של התורה, שזה הפנימיות של התורה, שזה רבנו, התורה של רבנו, מתחיל הבירור הזה לעשות אצלו. רבנו אמר ש... הוא קרא לאור שלו בלשון משל, יין הונגרי, כן. ונתנה להם, היין המשומר, ונתנה להם היין ב-12 גביעים, ואמר שכל אחד ישתה לכל אחד מה-12, זאת אומרת, אתה לכל 11 נוצרים, וכל אחד יתן לך. ושתו ונשתקו ונפלו. ואמרה לחברותי הנה, לכו ושחטו כל אחת את בעלה. עכשיו עשו שחיטה, והלכו ושחטו כולם, ומצאו שם עשירות מופלג מאוד, שלא היה אצל שום מלך. והסכימו שלא לקחת נחושת ולא כסף, כי אם זהב ואבנים טובות, והשליחו מן הספינה שלהם דברים שאינם חשובים כל כך, וטענו כל הספינה עם דברים יקרים. זהב ואבנים טובות שמצאו שם, והסכימו שלא ללכת עוד מלובש כמו נשים, וטפו להם בגדי זכרים, מלבושי אשכנז, והלכו עם הספינה. יפה. אז שאלתם, מה זה, מה מסמל ה-12 גזלנים האלו, כן? שהם גוזלים על ידי מה? על ידי גבורה, כן? לעומת זאת, בת הקיסר ו-11 בנות צרים, היא טענה שהם גוזלים על ידי מה? חוכמה. כן. מה? הוכיח עליהם. לא יכולו לאשר את זה. אבל הוכיח עליהם. שהם באמת גבוהים. טוב, אז על זה אנחנו נקרא בעזרת השם איזה קטע בליקוטי הלכות. בוא נראה. טוב, רבי נתן מסביר לנו בהלכות מצרנות הלכה ג' מצרנות ההלכה אומרת מצרנות זה קשור לעניין שאדם עכשיו למשל יש לו שדה או דירה, אדם עכשיו רוצה למכור את הדירה שלו. השכן שלו אומר, אני רוצה את זה, אני רוצה לקנות את הדירה, ובא עוד מישהו שהוא לא שכן, אז יש לו דין קדימה, כן? לבעל מצרה, זה נקרא בר מצרה. עכשיו בשדה למשל זה עוד יותר חזק, כי השדה עכשיו גובלת עם השכן, אתה רוצה למכור את השדה, אם בעל המצר רוצה, אתה מצווה למכור לו קודם, אלא אם כן, הוא לא מוכן לשלם את המחיר שאתה דורש, והוא כן מוכן, כן? אתה אומר, שמע, אני רוצה איזה 100,000, או כן? בן אדם רוצה, הוא אומר, אין בעיה, אני אשלח לך 100,000, אז הוא, יש לו דין קדימה, כן? זכות קדימה למכור לבעל המיצר, כן? זה שנמצא איתך בגבול, משום... יש בזה מצווה?
כן, זה הלכה. כן, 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 זה הלכה. זה הלכה, זה הלכה גם. יכול, כן. אתה מצווה, כן. אלא אם כן, הוא לא מוכן לשלם את המחיר שלך, הוא מוכן לשלם יותר, זה עניין אחר. אבל אם אתה, עכשיו, שניהם מוכנים לשלם את המחיר, אז אתה מצווה למכור לשוכן. כי למה? שהוא יוכל להרחיב את גבולו. רבי נתן מסביר לנו כאן, שזה בעצם הרעיון כאן, של הרחבת הגבול, והוא ידבר איתנו בהמשך על עניין שנקרא 12 גבולי אלכסון. שמעתם על המונח 12 גבולי אלכסון? מה? איך? מה זה בכלל 12 גבולי אלכסון? כן? נסביר, נסביר. מה? רגע, שנייה, סבלנות. קצת סבלנות, הכל יהיה בסדר. אתם רואים את הבית מדרש? כן. רואים את הבית מדרש. עכשיו, אם אני מותח קו אלכסוני מהפינה שם לפינה הזאת, כן? כן. קו אלכסוני. הכל ארבע. עכשיו, לא, רגע, לא. יש לי ארבע פינות. עכשיו, כל קו אלכסוני, כן, הגבול שלו זה שלוש נקודות, שלושה קווים, כן? קו, זאת אומרת, אחד, שתיים, והקו הישר, העומד. בלי אחד מהם לא יהיה לו גבול. חייב, חייב. שתיים, למה? שתיים מספיק. איך שתיים? אבל, כן, אבל אם זה קובייה, זה צריך להיות גם קו ישר. כן, הבנת? פאה. מובן? קובייה. זה קובייה? כן, עכשיו, לאלכסון יש גבול. האלכסון נוצר ממה? מחיבור של זה, זה והקו העומד. נכון? זה הגבול של האלכסון. עכשיו, פה יש לי שלוש, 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 כן? כן? הסגירה זה... יפה. אז בריבוע יהיו לי כמה אלכסונים, בריבוע, לא קוביה, סליחה, בריבוע, בריבוע יהיו לי 12 גבולי אלכסון. כן? כי הפינה יוצרת גבול, כן? זה יוצר גבול, זה יוצר גבול, והפינה יוצרת גבול זה שלושה. שלוש כפול ארבע. החיבור ביניהם יוצר את הגבול השלישי, ושלוש כפול ארבע זה 12, זה נקרא 12 גבולי אלכסון. טוב? עכשיו, למה אני מקדים את זה? כדי שנוכל להבין את ההלכה בהמשך, שלא נצטרך להתעכב באמצע. אז רבי נתן אומר ככה. וזה בחינם מצירנות. שתקנו חכמנו זל שבא למיצר, קודם לקח השדה. מישהו גובל איתך במיצר, הוא יש לו זכות קדימה לקראת השדה, הסמוכה לו. כדי שיהיו שדותיו יחד. למה? כדי שעכשיו הוא יוכל להרחיב. כי זהו עיקר תיקון השדה. שתהיה השדה נכללת באחד. כן? כי השדה התחתון מרמזת לשדה העליון. שגדילים בה נשמות הקדושות. כי הכל אחד. כי גם כל גידולי השדה התחתון הוא גם כן רק נשמות קדושות. כי כל העשבים והצמחים והתבואות והפירות כולם הם גלגולי נשמות כידוע. ועל כן צריכים שתהיה השדה נכללת באחד. שזהו עיקר תיקון הנשמות שהם צמחי השדה, וזהו בחינת דין בין המיצר. זה הדין שזה שגובל, שהוא נקרא בין המיצר, שהוא קודם לקח השדה, כדי לבטל המיצר שחברו מן השדה, דיינו להרחיב שדהו יחד בכל מדי אפשר, ולהרחיק חברו ממצרו, שכל זה כדי שתהיה השדה אחד. היינו שתהיה נכללת בבחינת כולו אחד, כולו טוב. שזהו עיקר תיקון השדה כנח. ועל כן, למדו רבותינו זל, דין בעל המצר מפסוק, ועשית הטוב והישר. מאיפה למדו את דין בעל המצר? מאיזה פסוק? הטוב והישר, כן, זה טוב וישר, שעכשיו תמכור, לשכן שלך, ולא למישהו שלא קשור, נכון? תגיד לו, בא לי עליו למכור. זה לא טוב, זה לא ישר. כן, עכשיו, פה רבי נתן מסביר את הרעיון בפנימיות, כי בעצם, על ידי זה אתה גורם להרחיב את הגבול שלו, ואתה גורם לו
אתה עוזר... מה? שלמעלה. כן, שלמטה ולמעלה. ואז זה נכלל בכולו אחד, כולו טוב, כולו אחד. כי עיקר דין בעל המיצר הוא בשביל ועשית הטוב. עכשיו, מה זה מיצר? מלשון מה? צמצום, נכון? אתה מרחיב, אתה מוציא אותו מהצמצום. כדי להיכלל בבחינת כולו אחד שהוא כולו טוב. וזהו בחינת מה שמטענים ביום שמת בו אבי ואימו, יש נוהגים לטענות ביום היורצייט, כן? בכל שלום בשלום, של יורצייט ומדיקים נר ואומרים קדיש, כי כל זה עושים הבנים בשביל לתקן ולהעלות לשמות אביהם ואימם, ועל כן עושים זאת בכל שנה ושנה, וכן בשנה הראשונה אומרים קדיש כל השנה. כי עיקר תיקון כל הנשמות היא בבחינת תיקון השדה, כי שם גדלים כל הנשמות כנה, ועל כן עיקר תיקונם על ידי הבעל השדה, שעוסק בתיקון השדה הקדושה, גדול שרבנו הוא בעל השדה, והוא עוסק בתיקון השדה, שזה בעצם תיקון הנשמות, לזורעה ולנוטעה ולהצמיחה, שכל זה הוא תיקון הנשמות הגדלים שם. ועיקר תיקון השדה נעשה בכל שנה ושנה, כמו שרואים בשדה התחתון, שכל תיקוני השדה נעשים בכל שנה ושנה. אז זה שעכשיו חרשת אותו שנה שעברה, זה לא מועיל השנה, נכון? אתה צריך שוב לחרוש, ושוב לזבל, ושוב להשקות, ולעשות כל מה שצריכים לעשות כל שנה ושנה, מחדש. כי בכל שנה ושנה גדלים פירות חדשים, וחורשים, וזורים, וקוצרים פעם אחר פעם. עכשיו הוא הולך להסביר לנו את עניין של י"ב גבולי אלכסון. כי יש י"ב גבולי אלכסון, שהם י"ב צירופי הוויה. כידוע, כידוע, שם הוויה, יש לו 12 צירופים. כן? רואים את זה כשאנחנו מתפללים בראש חודש, כן? אז יש כאלו, אז יש שם את 12 צירופים, יש את הצירוף שלו. אז יש 12 צירופים ששורשם, מאיפה הוא? משם הוויה פשוט. נכון? עכשיו, זה כי יש י"ב גבולי אלכסון שהם י"ב צירופי הוויה ושורשם הוא הוויה פשוטה, ואלו י"ב גבולי אלכסון הם בחינת י"ב חודשי השנה. שהם י"ב מזלות, שזה גם י"ב מזלות, שהם כנגד י"ב שבטי קה. בכל הנשמות כלולים בי"ב שבטים כידוע, שהם כנגד י"ב גבולי אלכסון. שהם בחינת גבולי ומצרי השדה העליון שמתחלק לי"ב גבולי אלכסון, שהם כנגד י"ב נוסחאות התפילה. יש גם 12 נוסחאות התפילה. שהם כנגד, לכן גם עם ישראל שהיה נחלק להם, יש 12 חלקים. כל שבט בשבט, כנראה היה לו... לא יודע, היום לחלק לך את זה, אבל יש כל שבט בשבט, יש את המוסר התפילה שלו. שער שלו. שהם כנגד י"ב שערים ברקיע. שדרך שם עולים התפילות. כי תיקון התפילה הוא בחינת תיקון הנשמות שבשדה הנעל, כמו שמבואר שם בתורה הנעל הינשם, וכלל התיקון של כל הבחינות האלה, הוא שיהיה הכל נכלל בבחינת כולו אחד. עכשיו, מה התכלית של כל זה? שהכל ייכלל במה? בכולו אחד. בפרט שאנחנו רואים את האחדות הפשוט מתוך פעולות משתנות, נהיה מזה... מה? זה מאוד יותר יקר בין השם, ואתה רואה אחד מתוך אחד, זהו, ואתה רואה שהכל בעצם, הכל מתאחד, זה נהיה עוד יותר חשוב. כי כל י"ב גבולי אלכסון מקבלים חיותם מנקודה פנימית, שהוא נקודת המרכז. אז בעצם, מאיפה מקבלים י"ב גבולי אלכסון את המציאות שלהם? מאיפה זה מתחיל? מאיפה? מהנקודה הפנימית, שמשם הם נמשכים, כן? מהנקודה הזאת היא נמשך אלכסון והוא יוצר את הגבולות, כן? ברגע שעצרת אותו אז נהיה הגבול, כן? עכשיו בעצם הכל זה מאותה נקודה פנימית. בכלל התיקון שכל הבחינות האלו שיהיה הכל נכלל בבחינת כולו אחד, כי כל י"ב גבולי אלכסון מקבלים חיותם מנקודה פנימית שהוא נקודת המרכז של בחינת שורש הוויה פשוטה, שמשם נמשכים כולם, ועיקר תיקון העולם שכל הי"ב גבולים נכללים באחד, בשורשם של בחינת הוויה פשוטה, שהוא כולו טוב, כולו אחד, ששם אין שום אחיזת דין כלל. באמת בשורשו, שם הוויה, כן?
שם הוויה בשורשו, שם אין שום אחיזת דין. כל הדין נוצר כתוצאה ממה? מהצמצומים. אבל הוא עצמו כולו טוב. כן? כולו טוב. לכן עתיק יומין, כן? דיברנו על זה בשעתו, כן? הוא אומר המלבים שם, שלכן לבושה כתלג חיבר, שאין שם שום דין, אומר עליו. כן? וזה בחינת אדם היושב על הכיסא. מה זה יושב על הכיסא, אומר הזוהר? שהוא כביכול רוכב. כן? מה זה יושב? שהוא שולט על הכיסא, ומהכיסא יוצאות להבות אש. אז אומר המלבים שם, שבאמת כל הדין הוא מהכיסא ולמטה. והאדם היושב על הכיסא, שהוא רוכב על הכיסא, זה הבחינה, אומר הזוהר, זה הבחינה של סבא דסבין. שהוא מכניע את כל הדין הזה. אז זה בעצם, זה שורש, זה השורש של שם הוויה, שם כולו טוב, כולו אחד. עכשיו, מהשורש הזה, מה יוצא? יוצא י"ב גבולה אלכסון, כן? כמו ש... שזה כל הדינים. בעיקר תיקון העולם שכל ה-י"ב גבולים נחלים באחד בשורשם של בחינת הוויה פשוטה שהוא כולו טוב, כולו אחד, שם אין שום אחיזת דין כלל. כי עיקר אחיזת כל הדינים והאיסורים הם בבחינת צמצומים הנמשכים מ-י"ב גבולים, כי מבחינת גבולים שהם בחינת צמצומים ומצרים, משם אחיזת כל הדינים והאיסורים כידוע. ועל כן י"ב גבולים שהם י"ב שבטים בקדושה, יש י"ב נשיאי ישמעאל בקליפה, כמו שכתוב, 12 נשיאים יוליד. וכן, נחור הוליד גם כן 12 בנים. את זה לעומת זה כנגד י"ב שבטים. אז כמו שיש את י"ב שבטים בקדושה, ככה יש בסתרה אחת. כמו שפירש רש"י שם על פסוק, הנה ילדה מלכה גם היא. אז יש את המלכה, יש את הקדושה, שזה בכלל המלכות היא קדושה, ויש את מלכה. כן, שזה זה לעומת זה, כמו, זה בחינת כקוף לפני אדם, כן? אז גם היא, זו עושה, אז גם היא ילדה, כן? זה סוג של חיקוי. אף היא השלימה בכל. אבל כן, עיקר התיקון הוא לסתום עיניו מחזו די אלמה לגמרי. כי עיקר הצרות, ממה זה בא? זה מה? בוללות בעולם, כל ה... עכשיו זה שאני... צריך שמירת העיניים ברוחניות גם. צריך שמירת עיניים ברוחניות. מה זה? כתוב, ועוצם עיניו מראות ברע. מה זאת אומרת? שאני לא רואה את הרע. מה? כשאני אומר לראות, זה להרגיש, זה לחשוב, זה... או שוב, כל הכאב הזה, זה פועל יוצא מזה שאני רואה את זה. מה? שרואה רק את זה, ולא את ה... לא, בדיוק. לא מחבר את הדברים, לא רואה את השורש, אז אני עכשיו נמצא בצרה. אני לא יודע, נמצא, אני... כן. נכון? מה? אז אם אני מתרגז בכאב עצמו ורואה רק את זה, נכון, לכן רבנו אומר שבטבע האדם אצל הבהמה זה הפוך, ומה שיש לה כאב חזק היא פותחת את העיניים. אדם שיש לו כאב חזק, מה הוא עושה? עוצם את העיניים, ואז זה עוזר לו להתגבר על הכאב. כן, זה עוזר לו להתגבר על הכאב. רבנו לפעמים צריכים אפילו לדחוק עם האצבע, כן? לא מספיק לעצום את העיניים, צריכים ממש לסגור חזק מאוד את העיניים. כי כל מה שאנחנו, כל הכאב בא כתוצאה מזה שאני רואה את זה, כן? אני רואה את הגבול. עכשיו, הראייה היא לראות גבול. אם אני לא רואה גבול, אני לא רואה, נכון? לכן, למה העיוור נקרא סגי נאור? הוא רואה הרבה, הוא לא מצומצם. עכשיו, ברגע שהראייה שלי נגבלה איפשהו, את זה אני רואה. ברגע שהראייה שלי לא נגבלה, אני לא רואה. לכן, עין לא ראתה אלוקים זולתך, מה? ממשיכה לך, אני אספר
הוא רואה. לא רוצה לבוא לנקודה שיצא. אז אם אני עכשיו נעצר איפשהו בעריה הרוחנית שלי, בעיני השכל שלי, אז אני... כמו שאמרנו, זה שורש של כל הצרות. לכן צרה ומיצר, זה אותו עניין, כן? אתה רואה את הגבולות, אתה נדמה לך שזה נגמר פה. אז יש מצב. בכל דבר כזה ככה, זה גם בגשמיות, כן? אדם עכשיו, אני יודע מה, משקיע בעסק חדש, כן? הוא בהוצאות ומזיע, עוד לא רואה כסף, הוא צריך זה ולבוא... אבל מה הוא רואה? הוא רואה, בסוף יושב טוב, אה? אתה לא כוח להמשיך, נכון? עכשיו אם הוא יתרכז עכשיו במה זה, זהו אותי, מה? כן, נכון? אין לו כוח להמשיך, הוא רוצה עכשיו לשבת טוב, כן? אז כמו שאנחנו מבינים זה בגשמיות, ככה זה ברוחניות. אם אתה מסתכל על הנקודה עצמה, אתה רואה את הגבולות, זה נקרא מוחין דקטנות, כן? כשאדם במוחין דקטנות, אז הוא בעצבות, הוא בבלבולים, או כל דבר קטן מפריע לו, כן? אבל כשהוא במוחין דקטנות, אז הוא בסדר, הכאב הוא כאב, אבל זה לא, זה קטן לעומת התכלית, כן? יפה, ועל כן עיקר התיקון, לסתום עיניו בחסד דעה עלמא, לגמרי. כדי להיכלל בבחינת כולו אחד, כולו טוב. אתה מבואר שם. שעל זה מתבטלים כל האיסורים והדינים. שזהו בחינת שנכללים כל היודבט גבולים בשורשם בבחינת הוויה פשוטה. בבחינת כולו אחד, כולו טוב. ששם מתבטלים כל הגבולים והמצרים שמשם אחיזת הדינים והאיסורים כנעלה. וזהו בחינת י"ב חודשי השנה, שהם בחינת י"ב מזלות. אז גם הרוצחים האלו שלנו, זה גם בחינת י"ב מזלות. זה בחינת כל הצמצומים, כן? וזה כל העניין של דרך הטבע, כן? שהפתרון שלהם, מה? הם מצדקלים, גם את גאי ידעים. כן? שהפתרון שלהם, הם גוזלים על ידי מה? בגבורה. כן? עכשיו אנשים חושבים שגם הפתרון זה על ידי מה? בגבורה. עכשיו, אילו, מה זאת, איך היא מתגברת עליהם? בחוכמה. לא, לא בגבורה. זה לא... יש, זה, זה, זה דעת אחרת לגמרי. זה עליהם כאילו חסד. כן? כן, כנראה. אז לכן, אז שמשם אחיזת הדינים והאיסורים, וזהו בחינת י"ב חודשי השנה, שהם בחינת י"ב מזלות, המתגלגלים ברקיע, וכולם מתגלגלים על נקודת המרכז, שאין בו שום ציור, ששורשו מבחינת כולו אחד, כולו טוב. עכשיו, הנקודה הזאת היא אין בציור, אתה לא יכול לצייר אותה, אתה לא יכול להגדיר אותה, נכון? משהו לא מוגדר, כולו אחד כולו טוב, כן? אתה לא... בכל גלגולם וסיבובם, בכל שנה ושנה, כל ימי עולם, הכל כדי שיוכללו בבחינת כולו אחד כולו טוב, שזו התכלית של כל העולם ומלואו. כל התכלית של העולם זה בעצם שנזכה להגיע לנקודה הזאת, כן? כמו שכתוב, וזרח השמש ובא השמש ואין מקומו שואף זורח ושם, מקומו זה בחינת כולו אחד, כולו טוב, שהוא השם יתברך, שהוא מקומו של עולם. כי באמת מי שבאמת מחובר לזה, הוא לא יכול להתרחק משום דבר. אם אתה מבין שהשם הוא מקומו של עולם, ולא אין העולם מקומו, אז שייך להתרחק? אתה תמיד איתו. לאיפה שלא תיפול, איפה אתה נמצא? הוא מקומו של עולם, הוא מכיל את העולם. לא העולם מכיל אותו, אז זה לא שייך התרחקות, לא שייך צרה. כל הצרה זה בגלל מה? המצר שבא מאיפה? שבא מאיפה? מההסתכלות שלנו, מההסתכלות שלך. אתה יוצר לך את הצרה בהסתכלות שלך. אתה יוצר בהגדרה, כן? הלא נכונה, זה מה שיוצר את הצרה. אבל יש עדיין קו. מה? אבל מה עם הקו?
יש הזין לדבר, אתה אומר על ידי ההצגות הנכונה. כן, אם אתה מסתכל בדעת נכונה, לכן חז"ל אמרו, דעת קנית מה חסר, דעת חסר גם קנית. ברגע שיש לך את הדעת הנכונה, אז אתה לא בסדר, אתה רואה סרט מצויר, מה בסדר, אוקיי, מה יכול להיות? אתה לא מתבלבל מזה, אתה מבין? זה לחיות בתוך, כמו שאמרנו, תחיה עם כללי המשחק, אבל אל תקרא את זה יותר מדי, זה כמו שאמרתי, באדם עכשיו, אתה רואה אותו בדיכאון, מה קרה? אתמול במונופול הוא הפסיד בית מלון, אתה מבין? בא לו למות, בא להתאבד, תגיד לי, אתה דפוך, אתה לא מבין זה. אז אומר לך, רגע, מה, זה משחק? אז מה, אני לא צריך להתייחס לכללים? לא, תתייחס לכללים. תייחס לכללים, אבל אל תשכח שזה משחק, אתה מבין? הבן אומר לך, תייחס לכללים, ומה הכללים? כמו שאמרנו, תתנהג על פי דרך הטבע, תתנהג על זה, אבל תזכור כל הזמן, הכל משחק. כולו טוב, כולו אחד, כן? עכשיו, כמו שאמרנו, אנחנו בשנייה יכולים, או, אז יש אחד לא מתייחס לכללים, לא מעניין אותו לא שולחן ארוך, לא מעניין אותו, הוא חי בהפקרות, הבן אומר גם הפקרות לא צריך, כן? אל תהיה נזכר. מצד שני, זה לא... שחרר. בדיוק. אז הם מצליחים על ידי גבורה. כן? גם בקדושה זה כך. כן? אני יכול לראות, שמה, זה לא הולך, אני אעשה יותר כוחות, יותר עניינים. זה בסופו של דבר. כי כל עניין של מידת המלכות, כמו שדיברנו, זה כמה פעמים, זה הגילוי של, שבעצם... אני כגמול עלי אמו, זה וידע כל פעול כי אתה פעלתו. אני פעול, כן. עכשיו, אז אני לא צריך לעשות, אתה רשאי לעשות, אבל אל תשכח שאתה פעול. צריך לעשות, אבל עם איזה כוונה? עם הכוונה הזאת, זה מה ש... יש בזה רמז, הרב. כן. אז אל אומרים, אם אין כמח, אין תורה. הרי תורה זה דעת. אנחנו מברכים בבוקר, כן. אם אתה יודע של רבנו נחמן, לכן באמת, בעמוד העשייה, הרב יצחק ברייטר מסביר איך לעשות בצורה נכונה, איך להתנהג בעשייה, כן? שזה מסודות האמונה. אז הוא מסביר כך, יסוד השישו לידע, אף שהכל בידי השם, כמו שחזל אמרו, הכל צפוי, מה זה הכל צפוי? כבר כל התוכנית של הבריאה, צפויה מראש, זה נמצא בקובץ שנקרא ששת ימי בראשית. שהקובץ הזה בעצם נפתח במשך הששת אלפים שנה, כן? אבל אין דבר שקורה... מה? הכל, גם אני, הכל, מה שקורה עכשיו היה שם. לכן אמרו חז"ל, אם יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו. מה זה אם כשנים, אמרו חז"ל? כשנים הללו שסדורות ובאות מששת ימי בראשית. זאת אומרת, השנים הללו הן בעצם סדורות. איפה הן סדורות? בששת ימי בראשית. ומה קורה איתן? הן באות. כמו דפים שיוצאים מהקובץ ונפתחים. אז בעצם כל מה שקורה, זה הכל בידי שמיים. זה הכל, כלום. אין שום דבר שאתה... למרות זאת יש בחירה, כן. עכשיו, למרות זאת יש בחירה. עכשיו, עיקר הבחירה... זה הכל צפוי והרשות נתונה. הרשות נתונה לבחור. עכשיו, עיקר הבחירה, עיקר הבחירה זה קודם כל איך לקבל את מה שקורה איתי, ובעיקר לדעת שאני לא יכול בעצם לשנות את המציאות העכשווית, אני יכול אבל כן לשנות את מה? את הקובץ. איך אני משנה את הקובץ? בהסתכלות שלי. על ידי תפילה. וגם זה היה בקובץ. מה? על ידי תפילה. וגם על זה היה בקובץ. זה משהו כי התשובה קדמה לעולם. קדמה לקובץ. תשובה קדמה לקובץ, אז אתה יכול לשנות. חדש. אז עכשיו אני עושה תשובה ואני מתפלל, כי עיקר התשובה זה תפילה, אז אני לא יודע משנה את זה. תפילה לתשובה, שאני את כל העולם. תשובה קדמה לקובץ.
אז יש סוד השישור, לדע שאף הכל בידי השם, על פי גזרותיו העליונות, בין ברוחני, בין בגשמי, על כן, על כל זה יסד המלך מלכו של עולם, בשביל הניסיון והבחירה שאדם עליו לעשות את שלו. למרות שהכל בידי שמיים, והכל זה, השם ברך גזר שמה? אתה צריך לעשות את שלך. אבל לא בכוונה אשר העשייה שלו. יש פה משהו נורא דק. אתה צריך לעשות, אבל שלא תטעה לחשוב, אני העושה. שזה הבחינה של הבדקות, זה ההבדל ביניהם שהם בגבורה עושים, כן? היודלת גזלנים, כן? הכוח שלכם זה בגבורה, אבל אנחנו בחוכמה. כן? מה זה חוכמה? רבנו אומר, חוכמה זה אותיות כוח מה. שאני יודע שמה כוחנו. הידיעה הזאת, אז אני יכול להתעסק בגבורה, וכביכול להצליח על ידי גבורה, על ידי, כן? שהעשייה שלי, שזה משהו נורא דק, דיברנו על זה בשעתו, שאדוניה בן חגית מתנסה לאמור, אני אמלוך. הוא עושה לו רכב ופרשים וכו' וכו'. שלמה המלך, מה הוא עושה? לא עושה. הוא פסיבי. מי עושה עבורו? אמא שלו. אמא שלו, בת שבע. בת שבע עושה. שזה מה שאומר דוד המלך, כי גמול עלי אמו. תינוק, יונק, הוא לא עושה כלום. מי עושה בשבילו? אמא שלו עושה הכל, כן? כן? אמא שלו. נכון? היא באה למלך, לנתן, עם נתן הנביא, ואז הוא ממליך את שלמה, כן? הוא לא עכשיו עושה פעולות, עושה לו רכב ופרשים ומקריב עניינים וכו', אבל בא התורה ומגלה לי שמה הוא אומר בלב שלו? אני אמלוך, אני השולט, אני העושה, כן? אז ברגע שאתה עושה, והעשייה שלך, אתה טועה לחשוב שאולי אני הוא העושה, זה תמה, זה בעייתי, כן? ואת זה היא מחסלת, את זה בת הקיסר מחסלת, כן? כי כל הדברים, כל התכונות האלה, כמו שהסברנו, בת הקיסר, זה קלויות לשמות ישראל, זה השכינה. לפני שהיא הולכת להתחבר עם הצדיק, זה בן המלך, אנחנו עוברים ברורים. וכל הבירורים האלו זה אצלנו, זה הבחינה של הבן של הסוחר הראשון, אחר כך הסיפור הזה עם המלך, שבנה פלטין, ועכשיו עם הגזלנים, זה כל זה בחינות שאצלנו, ועם היין היא מחסלת אותם, כן? כי היא בחינת קלה, קלה דאחלה קולה ושצה קולה, שהיא אוכלת ומחלה. אז את הטוב היא לוקחת, וכל פעם שימו לב, היא לוקחת את הטוב מהסוחר, היא לוקחת את הטוב מהמלך, שזה 11 בנוצרים, היא לוקחת עכשיו את כל האוצרות של הגזלנים, היא לוקחת את זה, אבל את הרע, מה היא עושה עם הרע? היא מחסלת אותו, כן? בן הסוחר גירשו אותו, המלך גירשו אותו, אותם שחטו, כן? היא מחלה, כן? היא מחלה את כל הרע, עד שבסופו של דבר נשאר הטוב בלי הרע, כן? מה? כל הקבוצים. כן. לכן, אבל, אדם צריך לעשות, אבל לא בכוונה זאת אשר העשייה שלו. שלא תחשוב שאולי אתה הוא העושה. כן? כן? אם אתה מפריד את השם מהתמונה, אתה לא מבין שבעצם השם עושה דרכך, זה בעייתי. כי אם בשביל הניסיון והבחירה, כי ככה מצווה לעשות אף שאיננו בידו. אתה יכול לעשות, ואיך אומרים, אם השם לא רוצה, לא יעזור לך שום דבר. לא יעזור לך כלום. אבל בכל זאת אני הרי לא יודע מה התוכנית של השם, אז אני אפעל לפי מה? לפי שולחן ערוך, לפי דרך הטבע, מה שאני יודע, אבל כל הזמן לזכור שאני בעצם פעול. לכן צריך להתחזק בכל כוחו. יש הרבה טועים בסעיף הראשון, כאילו אין בחירה וחס ושלום, לא. לכן הוא מזהיר, לכן צריך להתחזק בכל כוחו לילך בדרך מלכו של עולם, שזה אומר כמו שרבנו הזהיר לא לזוז מסעיף שולחן ערוך. ואני אעשה פעולות, ואני אשתדל, איך אומרים, לעשות את הכי טוב, מבחינה שאני לא אקשל בשום עוון, ויעשה בצורה הכי נכונה. כן? ולהישמר מכל חטא ועוון ואשמה. וגם בדרך ארץ. עכשיו אתה הולך, אני יודע מה, לקנות אוטו, אל תגיד, אם אני צריך ליפול, אני אפול, אם אני צריך להרוויח, כמה, אומר לך חדשה מרופא, חדשה מרופא, משלם, כן? מה? כן, אתה אומר, אם אני צריך ליפול, אני איפול. מה זה משנה? כן? לא.
לא, תיקח את האוטו, תבדוק אותו, תעשה מה שצריך. מה? תתנהג על פי דרך הטבע ותאמין כיהודי. כן? תתנהג כגוי, נקרא לזה בלשון בוטה, אבל תאמין כמו יהודי. לא הפוך. יש אחד חי, תאמין? או מה אתה אומר, חדשי מרופא, אני מאמין לך, הכל טוב ויפה, אחר כך אכלתי את זה טוב. תאמין. לא, אתה תעשה את הכי טוב. אתה תשתדל הכי טוב. נכשלתי, בסדר, נכשלת. שמור, מה אתה חושב? כן? נכון? אתה תעשה את הכי טוב. אתה עכשיו הולך נוהג. הוא נוהג עם... משתולל על הכביש, אחר עשה תאונה. כן? אתה תעשה את הכי טוב, כמו שאמרנו. ומצד שני, מה שצריך לקרוא יקרה לא יזוכה שום דבר. גם בדרך ארץ לעשות הכל על צד היותר טוב, והכל בכוונה רע, למשל, ברור הוא הדבר על פי דעת האמונה והאמת, שהרווח שצריך להגיע לאדם, אף אם יסתיר את עצמו מתחת לארץ, יבוא לו לידו בלי ספק. גם המצוות וההתעוררות לדברים שבקדושה, כשיעלה ברצונו יתברך לזכותו, כי מצא חן בעיניו יתברך, כי יתפלל אליו, ימציאם אליו. זאת אומרת, אם אתה לא מצאת חן בעיני השם, אתה לא תצליח לעשות. וגם אם תצליח לעשות, אתה... זה יהיה עם הרגשת של מה? של אני אמלוך. כן, אז בעצם לא המלכת את השם, כן. רק תפסת את העצים והאבנים, את החיצונית של הדברים. אבל לא באמת, במקרה הטוב, כן? ועל כל זה, על כל זה, זאת אומרת, למרות זאת, המצווה לרד להסתרה בכוונה. בכוונה זאת, התיקון לתקנה. ובזה טועין העולם הרבה. כי רואים בספר תורת האלוקים, כתוב, וברכך בכל אשר... תעשה. אז מה חושבים? אם אני אעשה, יברך. ואם אני לא אעשה, לא... גם בענייני רוחניות, כתוב במצוות, ועשיתם אותם. זאת אומרת, אם אני אעשה, אז כן, אם לא, לא. ובספר התפילות, בי אדוני האבון, ואנוכי סבודי בכל אלה, וכדומה. חושבים כי הכל ביד האדם, שזה בעצם הטעות של הגזלנים, שהם, כמו שאמרנו, בכוח, בגבורה. אבל באמת הכוונה כי צריך האדם לעשות, להתחזק בכל כוחו, אבל בכוונה ענן, ואסור לו לשכוח זאת הכוונה, בין ברוחני, בין בגשמי, בכל אשר עושה, כי כן גזר השם יתברך, שלא יוכלו לראות יד השם עין בעין. אם היינו רואים יד השם, אז לא היית, לא היה מקום לבחירה, נכון? כי עיקר תענוגה ויתברך להכירו על ידי ההסתרה, ולידע כי ההסתרה מאיתו יתברך, ולכלול דרי מעלה בדרי מטה. והידיעה בבחירה, וההשגחה והטבע, שזה בעצם כולו טוב כולו אחד. אבל זה לא כולו טוב כולו אחד כאשר אני חי, לא. אם אני חי בהפקרות, לא. אני עכשיו אחראי, ואני עושה, ובין אם הצלחתי ובין אם נכשלתי, להאמין ש... כולו טוב כולו אחד. הכל הוא, נכון? כי לפעמים אני יכול להצליח ולעוף על עצמי, או להיכשל וליפול מלבייס על עצמי, איזה מפגר אני. לתקן כתר מלכות ולדע כי השם הוא האלוקים, לכן העצה לאדם בעניין דרך פרנסה ולכל הצטרכותיו הוא, טרם ידע איזה דרך ונתיב יעלה. לפעמים אדם עכשיו לא יודע מה לעשות, כן? יש לו חלוקת העצה, אומר מה אני אעשה, כך או כך. ומה עליו לעשות ולאחר לפנות? צריך הוא לישא עיניו למרום. ולהמשיך אמונה פשוטה, כי אז צריך הוא לתקן חלל הפנוי שורש של ההסתרה. עכשיו, למה אתה מתבלבל? כי יש לך רעיון כזה, רעיון כזה, רעיון... קודם כל, בוא תייצר חלל פנוי. איך אני מייצר חלל פנוי? איך מייצר חלל פנוי? לא יודע. הידר הידיע. לא יודע. אני באמת לא יודע. אבל לא, לא, כמו שרבנו אמר לאותו אחד שרצה לשאול אותו אם לעזות, כן? אז רבנו אמר שבדיוק, שהעלה והעין יהיו שצריך שווים, ואז תאמר פרטינים, והמחשבה שתבוא לך אותה תעשה. בסוף בא לו מחשבה שכן ניסה, ורבנו אמר שבאמת העלה והעין לא יהיו שווים. כלומר, קודם כל, אני לא יודע באמת. לא אני יודע, רק תן לי אישור. כן? תאשר לי את מה שאני יודע. אז תייצר חלל פנוי דבר ראשון. אני באמת לא יודע, אולי אני טועה, אולי התוכניות שלי זה הכל אור ופרח, כן? נכון? ואז... אור ופרח.
ולהמשיך אמונה פשוטה, כי אז צריך הוא לתקן חלל הפנוי, שורש של ההסתרה. כי הרי שורש ההסתרה מאיפה הוא בא? מהחלל הפנוי. עכשיו איך אני מתקן את זה? בעצם זה שאני עכשיו מסכים להודות שאני לא יודע. כי אז סיכונו להאמין שזה דרכו לבלי לעשות כלום. קודם כל, אתה יודע מה אתה צריך לעשות? לא לעשות. זה מה ששלמה המלך עושה. מה עושה שלמה המלך? לא עושה. אני לא עושה כלום. באנגלית זה נשמע טוב. Do nothing. Do nothing. תעשה כלום. מה לעשות? כלום. לבלי לעשות כלום, שום עובדה. לא לעשות שום פעולה. כי אם תפילה ותחנונים. כי בעצם התפילה ותחנונים, וזה אני מורה שמה, אני מודה ש... אני לא יודע, אני חסר עונים, זה מלכות. זה גם רצה זה עוד אמר. מה? לא יודע מה לעשות, לא שאתה עוד ימלל. ימלל. עוד אמר לעשות. ימלל. מי ימלל? גבורות ישראל. זה גבורות ישראל. זה גבורות ישראל. זה הגבורות של ישראל, זה הגבורות של עם ישראל. לכן אמרת, אתם, הכוח שלכם זה הבמה, אתם גוזרים על ידי גבורה, זה כוח, ואנחנו על ידי חוכמה. שמענו, מה זה חוכמה? כוח מה? אני יודע שאין לי שום כוח. ודווקא עם זה אני מצליח. כן, עם זה. כי תפילת החנונים, ואחר כך שמתנוצץ לו במוחו איזה עצה אמיתית, או ההפך, צריך הוא אז לקיימה, בכוונה, עבור הניסיון והבחירה. עכשיו, בא לך איזה עצה, לא משנה מה העצה, בסדר, זה מה שהשם שולח לך. עכשיו, בין אם תצליח ובין אם תיכשל, גם זה לא משנה. גם זה לא משנה, כי זה מה שהשם רוצה. הוא רוצה את זה, בסדר. אני מסכים עם זה. אני לא מתנגד, אבל מה הבעיה? שבן אדם עכשיו החליט, והוא חושב שהוא, עכשיו הוא הצליח, אז הוא נהיה, הוא עוד יותר מתרחק מאשר. בדיוק, אני אמלוך, כן? ואם לא, כי כמו שאמרנו, כל הבירורים שבאת הקיסר זה בעצם בירור של מידת המלכות, שאנחנו ממליכים אותו. אז לא יחשוב חס ושלום, כי אי אפשר לשבת בר ליתן לו פרנסה כמדי סיבות ועשיותיו, ולסמוך את עצמו על הסיבה. זאת אומרת, איך השם מפרנס אותי, מה אני לא אעשה משהו, אה? נכון, תפירה גמורה. מה נראה לך, שהוא הולך לפרנס אותך בלי, בלי הסיבה שלך, דמיון. כי זהו מעשה העגל ממש. ועל זה שואלים ליום הדין, נסעת ונתת באמונה. דיינו, האם עשית חלל הפנוי? היינו, מה שיצאת למסע ומתן היה בשביל האמונה. בשביל מה יצאת למסע ומתן? אם זה היה בשביל להגדיל את האמונה, כמו שאדם עושה מסע ומתן, כן? עכשיו, אתה יוצא למסע ומתן בשביל מה? בשביל להחליף כסף או בשביל להרוויח כסף? אה? אתה קונה ב-1,000 ומוכר ב-1,000? לא, אתה רוצה להגדיל. אז כל המטרה של המסע ומתן הוא בשביל מה? בשביל להגדיל את האמונה. כן, אז לכן השאלה הראשונה היא, האם נסעת ונתת באמונה? היה בכוונת תיקון האמונה, כי כן המצווה מידו התברך לעשות בשביל הניסיון לצרף את הבריאות כדי לקיים את התורה בדרך הזה. אבל ידעת כי הפרנסה שלך מידו התברך, ולא על ידי עשייתך, כלל וכלל לא, או בשביל הכפירה יצאת למסע ומתן. יש אחד שהוא יוצא למסע ומתן, ומה זה גורם לו? בדיוק, בדיוק, שתבח שמי. לא פרייר. אני אתן לספר את הבדיחה הזאת עם הקורדי שבא למכור את האוטו שלו. עכשיו הוא פוגש את החבר, אומר לו, מה קורה? אומר לו, לא יודע, פרסמתי את האוטו בעיתון. כלום, אין טלפון. אומר לו, מה כתבת? מה כתבתי? אוטו מצב טוב. יד חמישית, 300,000 קילומטר. אומר לו, תגיד לי, אתה דפוק, ככה מוכרים אוטו? ככה מוכרים אוטו? קודם כל, תרשום אוטו מצב תצוגה. יד ראשונה, 30,000 קילומטר תרשום, כן? רגע, מקסימום, תגיד, טעינו באפס, טעינו זה, איך אומרים זה, אבל קודם כל... וכו', טוב. אחרי שבוע פוגש, אתה אומר לו, נו, מה קורה? מתגשרים אליי, הטלפון לא מפסיק לצלצל, באמצע הלילה מתגשרים אליי.
אמרנו, מחרת אמרה, אני מטומטם למכור אוטו יד ראשונה, חדשה מרופא, 30,000 קילומטר. מי מוכר אוטו כזה? אני לא מוכר, אמרתי, לא מוכר. הבן אדם כבר מתחיל להאמין לשקרים של עצמו. כן. אז זה משחק, זה אמיתי. לכן, אדם צריך לדעת, אז הוא חושב שהפרנסה שלך או בשביל הכפירה יצאת למסע המתן שחשבת מה יושענו בפרנסה מה שישב בבית המדרש. עכשיו אני יושב בבית המדרש, מה זה יעזור לי? יעזור לי, איך יעזור לי? אם לא יעשה, לא יהיה לי פרנסה. אז השם ירחם, אדם, וצריכים לזה דעת שכה להבין איזו פעולה מהשגחה לעשות ואיזו להיפוך, והשם ירחם. בסופו של דבר, לדעת איך לברר וכמה וכו' וכו'. אבל להורה ולמעשה, כמו שאמרנו, צריכים קודם כל, לפני שאתה הולך לעשות פעולה, קודם כל לייצר מה שנקרא חלל פנים. קודם כל, לדעת, אני לא יודע, להתפלל, אבל לא, איך אומרים להתפלל, בוא תאשר לי את ה... את ההחלטה שכבר החלט, לא לבוא מוכן, כי זה לא חלל פנוי, אין פה, ואז באופן הזה, לכן הבת הקיסר, כמו שאמרנו, זה נסכם, היא הורגת עכשיו את הגזלנים האלו, שזה גם בחינה של ה-12 מזלות, שזה הכל, זה דרך הטבע, כן? עכשיו, עם ישראל כידוע, הם מעל המזלות, אנחנו לא שייכים למזלות. הגויים, כן, הם שייכים לזה. לכן אצלהם הם בטוחים למה? כי הם משעבדים את עצמם לכוכבים והמזלות. לכן הם משועבדים לכוכבים. עכשיו, הכל תלוי בך. אתה רוצה להיות משועבד? אבל אם אתה רוצה להאמין שהשם יתברך הוא כולו טוב, כולו אחד וכו', אז במילה אתה לא חייב את זה. אתה יכול לעשות, מה? לא, פתאום, השם ידידוש. זהו, פרץ את הימה, אתה פורץ את הגבולות, כן, כן, יפה. ימה זה ישראל מעל המזל. ישראל מעל המזל, אז הוא פרץ, אנחנו פה את הגבולות. יפה. אבל אם לא, אני עדיין בצמצום. כן, כן, וזה תלוי בהסתכלות, כן, כמו שאמרנו. שאם אני עכשיו לא עוצם את העיניים, מחזו דעי אלמה. מה זה כזה דעי אלמה? זה מהטייה, כמו שהרבן אומר. העולם הזה מטעה אותנו לגמרי, כן. אז רק כך אפשר באמת לנצל מזה, את השם. יפה. יאללה, איזה ניגון. מה? הרב ערן, חידוש. יאללה, כמה אתה נותן 15 שנה?